כלבים רוצים להיראות כמו פנסיונריות. מה, לא ניתן להם? מגיע להם. נפנה. איך הוא מכלבה באנגלית, אתה יודע? וומן דוג. אני בעד הכלבים. אתה בעד הכלבים? שהם יראו איך יפה. אתם רוצים לראות את התמונה של הכלב שלי? יאללה. תחשוב איך הוא היה נראה עם בוטוקס. הגיע בוטוקס. גם רקסי רוצה לראות תמיד מופתע. אנשים, בוטוקס לכלבים עכשיו, די עם הקיפוח. לא רק נשים תל אביביות בנות 60. אחי, אפשר לעניין אותך? וואי, נראה מסלול טוב. חבר'ה, רוצים שוויון. לא הגיוני שרק כלבים ישרתו בעוקץ. תחשבו, כלבים זה דבר גדול, משאיר שערות, נובח. עכשיו מחבל שומע את הנובח, הוא בורח. חתול, דבר כזה קטנצ'יק. בא זוחל, בום, אין מחבל יותר. גאוני, תחשבו על זה. פה מאבק שלנו לשוויון זכויות לחתולים, שגם הם יוכלו לשרת בעוקץ. לחתולים? מכיר עוקץ? בטח. אתה חושב שגם חתולים צריכים לשרת שם? חשוב מאוד. אני תומכת רק עם דבורים גם. דבורים? כן. מה הם יעשו שם? אתה יודע, אין דבש. טוב, אהבתי. אני חושב שצריך לבטל את פתח תקווה. עלק אם המושבות, גם אמא שלי אם המושבות, אז מה, פתחנו עיר? לא! מה יצא משם? שתי ראפרים טובים? חוץ מזה לא תרמתם שום דבר לחברה. שחברו את רמת גן, הרצליה ומודיעין, יעשו איגוד הערים המשעממות בארץ. סליחה, אפשר להציע לכם משהו? רוצים להשתתף בעצומה שלנו? אנחנו רוצים לבטל את פתח תקווה. אבל אין מקום כזה, אז מה יש לבטל? טוב, היא כבר עשתה את זה לפני שהסברנו לה. אז למה צריך פתח תקווה? בוא נבטל את פתח תקווה, מה כבר יש בפתח תקווה? אין כלום בפתח תקווה. בואו לתמוך. לכו בנו. אפשר אחי לעניין אותך במשהו? בעצומה שלנו? בעצומה שלנו. אנחנו עובדים בשביל לבטל את פתח תקווה. לבטל את פתח תקווה? כן, עיר מיותרת. מה פתח תקווה? פתח תקווה? מה היא תרמה? לבטל את רמת גן! חבר'ה, מה יש ברמת גן? אין ברמת גן! בוא נבטל את רמת גן! קיצור, אתם בעד לבטל את רמת גן או לא? אנחנו בעד לבטל את כל רמת גן. את כל רמת גן. כן, להפוך את עיר מיותרת. שנייה רגע. אבל תגידי גם למה. למה אתה בעד לבטל את רמת גן? למה? כי זה עיר משעממת. בבקשה, זהו עיר. גם מלא פקקים, אחי. לא תרמה כלום, רק נזק. אם נגיד יום אחד בבוקר חיזבאללה מפציץ את רמת גן. לא, לסוף של העיתון זה לא מגיע. כלום, אחי. אם חושבים על זה, פופיק זה עניין מיותר. לא ברור למה נולדנו עם זה, זה באג במערכת. זה פשלה של אלוהים. רונלדו בא, מוריד חולצה, הכל יפה, מסורטט, ריבועים אל יוונים, פתאום פופיק. זהו, הלכה כל החוויה. מה אתה חושב על הפופיק? על הפופיק. מיותר, לא? מיותר. הנה, חופשי, מיותר, לא מיותר? מיותר לגמרי. באג במערכת. העם איתנו, אנשים, לא צריך פופיק. אני שנים שיש לי פופיק, אחי. שנים שיש לך פופיק? פעם אחת לא השתמשתי בו. אתה רואה? זה הנקודה שלי. אני שמח סוף סוף יש למישהו את האומץ להגיד את זה, כי אני כל החיים מחזיק את זה בבטן. סוף סוף מישהו תומך במאבק שלנו. איזה גאון.